שלום לכולם, כאן פקס, וכאן אני מתכנן עכשיו לשחק מיינקראפט ולעשות ספיישל חנוכה מיוחד, כי עדיין לא עשיתי את זה בסדרת סרווייבל, אבל בסרווייבל שלי אני לא מתקדם, ואתם יכולים לראות את זה בשתי פרקים הקודמים, ואני לא עומד לעשות את זה בסרווייבל, אלא לא מחק, צור עולם חדש. אני הולך לעשות את זה על קריאיטיב, בסדר, שטוח. טוב, אז אני עומד לעשות ככה ספיישל ענק, ומי שלא צפה בשתי פרקים הקודמים שלי, שיצפה בבקשה, לייק, תגובה, סאב, ובמיוחד איזה משחקים אתם רוצים. טוב, אז נחזור עליכם כשזה ייתן את העולם. חזרנו אנשים, נראה לי שזה... הנה. סליחה על הלאגים. ולמה יש לאגים? טוב, דבר ראשון, סליחה על הלאגים, אני דחוף את זה פה מהג'ונגל. הנה, מדבר זה טוב, מדבר זה בסדר. יופי, יותר טוב. טוב, אוקיי, כאן זה ים. הנה, מקום די בסדר. טוב, אז מה שצריכים, ניקח בדרוק, אובסידיאן, ונראה לי אני אקח אחד מזה, ונעשה חכו רגע, תכף נחזור אנשים. חזרנו אנשים, עוד פעם כמו בפרק הקודם. לא כיוונתי את איך קוראים לזה, את הדבר הזה. בקיצור, לא כיוונתי את הטיימר שלי, אז בסוף שמתי. טוב, אז בואו נתחיל בככה שזה יהיה. והפרק הזה הוא הולך להיות בסביבות 10 דקות, אז אל תתעצבנו, אני אעלה את החלק השני בשניות. ולמה אני על קריאיטיב ולא על סרווייבל? כי חשבתי לעשות את זה באמת בסרווייבל, אבל זה הרבה יותר קשה. כאילו, אם אני אעשה את זה בסרווייבל, אז זה לא... רגע, זה בכלל אותו דבר. טוב. אז מה שבאתי לומר זה, אם אני באמת אעשה את זה על סרווייבל, סליחה, על הבוקר קמתי, אז אני אעשה את זה אולי עם עץ או מקבלסטון, ואני אדליק את זה עם שרביטים, וזה לא יהיה גדול, זה יהיה ממש פיצי כזה. אז בגלל זה החלטתי שאני עושה את זה על קריאיטיב, כי גם על עץ, אם אני אדליק את זה עם פלינט וסטיל, אז זה יצא גרוע, וגם העץ יישרף עצמו. אז חשבתי לעשות את זה עם אובסידיאן, אבל אובסידיאן צריך דיימונד, ואני בקושי מצאתי דיימונד. אז רגע, צריך אולי
אולי להוסיף פה עוד שורה. הנה, טוב. יופי. אז מה שבאתי לומר זה, אני מבקש לרשום תגובות. לא חייב אולי סאב, לייק, אתם לא חייבים. מה שחשוב ביותר זה תגובות, ומה אתם רוצים לראות אותי פשוט משחק. כי אם אני אגיד עכשיו ישחק מייפל סטורי, נגיד, אף אחד לא אוהב את המשחק הזה, אפילו לא אני, גם כשמשעמם לי. אם זה היה נייר טואלט לא הייתי מנגב איתו את התחת. אז פשוט מאוד. אז תרשמו בבקשה, יש לי עוד פעם. בחלק השני, בסוף, אם יישאר זמן, אני אראה לכולם את כל המשחקים שלי פעם נוספת, ותגידו על מה אתם רוצים שאני אעשה סדרה, חוץ ממיינקראפט. על מיינקראפט אני אמשיך, אני אנסה להגיע עד לאנד, אבל אני יותר רוצה למצוא לי חבר למולטיפלייר. חסר פה אחד. אני רוצה יותר למצוא לי חבר למולטיפלייר בשביל להגיע איתו לאנד, כי סתם ככה זה לא כיף. תסתכלו את אוהד ונועם בהתחלה, תרשמו to the end אוהד ונועם, פרק טה פרק טה ואז ככה. טוב, אז אני חושב מה לעשות ככה שזה יהיה כאילו הנר הלהבה. לא, זה יהיה מכוער. אני אשים פה נגיד, רגע, שכחתי גלאס. הנה גלאס. אם אני נגיד אעשה את זה ככה, זה אולי יראה באמת כמו נר, אבל אז יחסום את זה למקום הזה, אתם מבינים? זה יחסום את זה לזה, אז אני לא מתכוון לעשות את זה. אבל עם גלוסטון אולי זה יעזור, רק יפרק פה את אלה. טוב, עם גלוסטון, רגע, פלינט וסטיל, איפה זה? זה יעבוד דווקא על אובסידיאן. נראה לי על נדרוק זה יעבוד גם. איפה זה? לא, על נדרוק זה הרבה יותר טוב, כי אז זה לא יכבה לעולם. איפה זה? הנה. אבן גיהנום. תעוף. טוב, אז חלק מכם שואלים אתכם מצטער, אני מצונן. אז הרבה מכם שואלים למה החלטתי לעשות סדרה של מיינקראפט דווקא, ולמה אני גם עושה סדרה בלא מקורי. כי זה כיף לי יותר מלשחק לבד, זה יהיה שמש. אז זה היום יהיה, זה הנר יהיה, זה 1, 2, 3, היום זה יהיה 4, לא כולל שמש. טוב, הספקנו לעשות את החלק החיצוני. עכשיו אני רוצה לעגל את זה יותר, שזה, כאילו, הסתכלו על זה. זה אולי ענק לגובה של בן אדם מיינקראפט, אבל תראו את כל זה, זה נראה כאילו מחושבים ענקיים יוצאים מאצבע אמצעית. את האמת, אם אני אוסיף פה עכשיו אגודל. טוב אנשים, חייבים לאסוף, חלק שני בדרך, יאללה ביי.